חדשות ספורט יום שלישי 18 באפריל, הפועל באר שבע ניצחה אתמול 2-0 את ביתר ירושלים במשחק שנעל את המחזור ה-30 בפלייאוף העליון. להפועל באר שבע כבשו רדי דקה 67, יניב ברדה דקה 76, וזאת צמרת טבלת ליגת העל של הפלייאוף העליון. ראשונה הפועל באר שבע 71 נקודות, שנייה מכבי תל אביב 65 נקודות. כדורגל, היום יחלו משחקי רבע גמר ליגת האלופות, משחקי גומלין. ריאל מדריד תשחק מול ביירן מינכן במשחק שהיה בספ גרמניה. ניצחה ריאל מדריד 2-1 את ביירן מינכן, לריאל מדריד כבש את השערים רונלדו. היום הגומלין כאמור רבע גמר ליגת האלופות, 21:45 בערב שידור ספורט 5. במשחק נוסף שהיום ברבע גמר ליגת האלופות, 21:45 בערב גומלין, שידור ספורט 5 פלוס, לסטר מול אתלטיקו מדריד. במשחק שהיה בספרד ניצחה אתלטיקו מדריד 1-0 את לסטר בשער של קריסמן בדקה ה-28. מחר יימשכו משחקי רבע גמר ליגת האלופות. משחקי גומלין, ברצלונה מול יובנטוס, 21:45 בערב שידור ערוץ 2. במשחק שהיה באיטליה ניצחה יובנטוס 3-0 את ברצלונה. כמו כן, מחר במשחקי גומלין רבע גמר ליגת האלופות ישחקו מונקו מול דורטמונד. במשחק שהיה בגרמניה ניצחה מונקו בחוץ 3-2 את דורטמונד. כדורסל, היום יחלו משחקי סדרות רבע הגמר היורוליג. סדרות רבע הגמר היורוליג, צ'סקה מוסקבה תשחק היום מול בסקוניה, ופנתינייקוס תשחק מול פנרבחצ'ה אולקר. בסדרות רבע הגמר ביורוליג שיתחילו היום. עד כאן חדשות ספורט. להתראות.